מה המצב, מוצ'צ'ולרוס? צאי לכם, הפרויקטים לא נגמרים. יום רודף יום ונגמר. גם אתה לפעמים. יש פה אנדלוסית, מאנדלסת לי את המוח. יש פה חזרה מאחורה של רוק אנד רול. ואני עובד פה על איזה שיר שקט. מה שנקרא סלט מטבוחה. מה שנקרא אל אליי, אל ולאי, הלכו ברחוב. מה שלומכם? שמעו, אני צריך עוד 984 נרשמים לערוץ היוטיוב. אני אטפטף לכם את זה כל פעם. מדי פעם איזה מישהו נרשם, זה נחמד. מה שצריך לעשות שנרשמים לערוץ היוטיוב, זה ששומעים בעצם נכנסים לשיר שלי. בואו ניקח נגיד שיר לדוגמה. באים לפה ומחפשים את השיר שלי. נגיד עכשיו אנחנו נלך על השיר, המלחמה נגמרה. אוקיי? זה השיר, המלחמה נגמרה. עכשיו, יש כפתור, בגלל שאני בערוץ שלי הכפתור הזה לא נמצא. אז בואו נעשה דבר כזה. טי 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 טי, אני אלך לשיר של יורם גאון. או, אתם רואים? עכשיו, פה יש כפתור אדום. כתוב עליו סאבסקרייב. על הסאבסקרייב הזה צריך ללחוץ. כשאתם על השיר שלי, כן? לא על השיר של יורם גאון. ואז אתם בעצם נרשמים לערוץ שלי. ואז כשיוצא שיר, או כשיש תגובה, או כשיש כל מיני דברים כאלה, אז אתם מקבלים על זה תזכורת. זהו, זה נחמד. אנשים צאו מהפייסבוק, כנסו ליוטיוב. בכלל פייסבוק זה רק לזקנים כמוני. ויוטיוב, ובחוץ לארץ יותר הולך, פחות תופס בארץ תגובות. אבל בעצם היוטיוב הוא בעצם כלי תקשורת בדיוק כמו פייסבוק. חברים, יכולים לרשום תגובות ולהגיד מה קורה אתכם. מה שנקרא, מה נסגר? מה נסגר? אני מקווה שעד סוף נובמבר יצא עוד שיר. שככל הנראה יקרא אורות חשמל וזרקורים. זה שיר מאלבום שנקרא הסדקים. עכשיו, עוד משהו לגבי אלבום. נהוג היה בעולם להוציא את השירים באלבומים. אסופה של שירים שיש ביניהם איזשהו קשר. העולם היום קצת השתנה ויותר ויותר מוציאים סינגלים כשירים בודדים. עכשיו אני חושב על זה שאולי באמת להגיד דווקא את השירים באלבום מבחינה קונספטואלית זה יותר נכון. כי ככה יש איזשהו חיבור בין כל השירים. אז יכול להיות שאני אעשה את זה בסוף התהליך של הוצאת הסינגלים, וגם בספוטיפיי ובכל האמזון ובשאר הפלטפורמות שלנו השירים לא נכנסים עדיין לתוך השמעה כאלבום, וזה גם כי לספוטיפיי בעצמם, אם אתה רוצה לשמוע את השירים כאלבומים, אתה צריך לעשות חשבון שהוא פרו, אתה צריך לשלם להם, וזה לא כולם רוצים. אז זהו, זה איפה שאנחנו נמצאים כרגע. אז אם בא לכם, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ של היוטיוב, ללחוץ על הכפתור האדום, הכפתור הזה, שפה, ולהירשם לערוץ. חג שמח.